שלום. שלום לכולם, אני יוני, כל מה שאמרה. אז זהו, אני שמח מאוד להיות כאן ולחלוק איתכם את הפאק-אפ שלי. מישהו פה ראה את הבוללה? את לא נחשבת. בסדר, אתם לא דמוגרפיה, זה בסדר גמור. הבוללה הסרט מאוד מצליח בקרב דמוגרפיה של הורים וילדים, שלשם כיוונו. אוקיי. סרט מאוד פורץ גבולות בכמות אפקטים שלו בקולנוע הישראלי, אחר באנימציה, אחר באפקטים. מאוד הצליח קופתית, מאוד הצליח אחר כך ב-VOD. מדברים, אנחנו עכשיו בדיבורים לעשות רימייק אמריקאי. נראה. אז זהו, אז... זה לא הפאק-אפ שלי. אז בגדול, אני ארוץ אתכם ככה, כי היו לי הרבה. אז עברתי כאן על כמה פאק-אפים. הדבר הראשון זה היה בכלל, אני תכננתי את הבוללה בתור... ככה הבוללה נראה בסרט. גורילה שחורה, ככה אני דמיינתי אותו בתור לתא הסגולה. רציתי בכלל שלא יראו אותו בסרט, כי אמרתי לעצמי, אין כסף לעשות אפקטים. אני אעשה סרט עם מפלצת שלא רואים בכלל במהלך הסרט. לא עבד. אז דבר ראשון זה, אני פחדתי קצת, אני חשבתי קצת בקטן, אז זה היה הפאק-אפ הראשון שלי בדבר הזה. מי פה אוהב את נטלי פורטמן? אני שונא את נטלי פורטמן. אבל הסיבה שאני שונא אותה זה כי המפיק הראשון שלי, הלכתי למפיק נורא גדול וחשוב, ובאיזשהו שלב, כשהיינו ממש ככה לקראת ההכנות לצילום של הבוללה, נטלי פורטמן החליטה לעשות את הסיפור על אהבה וחושך, והחליטה לעשות את זה איתו, והוא אמר לי, תשמע, שבצד. ושם נפרדו דרכנו, אז הפאק-אפ השני שלי אז בחרתי שותף לא נכון, ואתה צריך למצוא מישהו שבאמת מאמין בפרויקט ומעדיף לעשות אותו מהסרט של נטלי פורטמן. פאק-אפ שלישי שלי, אני לא רציתי מטו, אני חשבתי שאני יודע הכל, ואני לקחתי צלם צעיר בגילי, צלם לבמאי בקולנוע, צלם זה הבן אדם הכי חשוב איתך על הסט, הוא מנהל את הסט, הוא שומר עליך, ואני הייתי חכם גדול ולקחתי מישהו בגילי שנראה לי שאני יכול גם קצת לשלוט בו. והנה משהו שאני יכול להגיד זה שאני הבנתי די מהר שזה לא עובד, ושבוע אחרי תחילת הצילומים הייתי חייב להחליף אותו, הבנתי שזה לא, שאני לא אצליח לעשות את הסרט איתו, ובמזל הצלחנו להביא את אחד הצלמים הכי מנוסים בקולנוע הישראלי בשם גיורא אביך שעשה עבודה מדהימה על הסרט הזה, אבל מה שאני למדתי מזה זה שוואלה, אתם צריכים גם לסמוך על מבוגרים מכם, וזה לי מאוד עזר. דבר שלישי, רביעי, זה אני חשבתי שאני בונה את התוכנית המושלמת לסרט, חיכיתי שנים לעשות את הסרט הזה, ישבתי, תכננתי את כל השוטינג הכי נכון, ידעתי כל דבר איך הוא צריך להיראות, אבל מה, כשאתה מגיע לעשות סרט, וכמו שאתה מגיע לעשות סטארט-אפ, או כשאתה מגיע לעשות כל מיזם, כאילו, all hell breaks loose, והכל קרה לנו. מקרם חורי דרך על מסחר חלוד, לא יכל להצטלם חצי מהזמן, הייתה מלחמה. מה עוד היה לנו? היה לנו הכל. ובאיזשהו שלב, אחרי כמה ימים של צילומים, גם החלפתי צלם, כל הערימת ציורים שעשיתי על איזה יופי הסרט שלי הולך לראות, פשוט נזרקה הצידה, ואנחנו, אני והצלם והצוות שלי, למזלי, היה לי צוות טוב וצלם טוב, הספקנו איכשהו להחזיק את זה כסרט ולהציל את עצמנו. והפאק-אפ לקראת האחרון שלי זה, לא גייסתי מספיק כסף וגייסתי כסף מאוחר מדי. ואני בטוח שמי שהקים מיזם או עובד עכשיו על יוזמה, זה שאתה מגיע והמים כבר נמצאים לך באף, ואין לך יותר כסף, ואנחנו כבר סגרנו את השלטר, היינו באמצע עבודה על אנימציה, והיינו צריכים ללכת להביא עוד כסף, ונקניקו אותנו. זאת אומרת, זה קשה, זאת אומרת, בסוף הכל הסתדר, והיה לנו משקיעים שאני גם סך הכל מאוד מעריך, אבל אתם יוצאים למיזם, תכינו את הכסף כמו שצריך כדי לעשות אותו. כמה זמן עוד יש לי? אני בלחץ. יש לי כאילו, סבבה. סתם רצתי על זה, סבבה. אוקיי, אז הפאק-אפ השלישי שלי. אז זהו, אז בגדול, גם רציתי להראות לכם, כי כל תמונה ששמתי פה בעצם, חוץ מנטלי פורטמן, מדברת בעצם על משהו מהסרט, אז בעצם, אני דיברתי על מנטור, אבל בסרט מקרם חורי משחק את השרת של הבית ספר, והוא המנטור של הגיבור אדם, שפוגש מפלצת ומתחבר איתה, ואחר כך הוא פוגש את תמר, שהיא החברה, מישהי שהוא לא אוהב בהתחלה, אבל הם מתחברים, ובעצם היא עוזרת לו להבין מה שהוא צריך להבין כדי להתקדם וכדי להציל את הבוללה, והמפיקים הם הרעים, זה הרעים בסרט. וזהו, אז בגדול, וזאת התמונה שאני שמתי, שזה בעצם, ככה אני הרגשתי, אלה המשקיעים,
וזה אני, ואני מנסה לשמור על הבוללה. כי ככה אתה בעצם גם עם המיזם שלך, אתה באיזשהו שלב כולם באים ואומרים לך כאילו ילד, שתוק, זוז, תן לנו לעשות את מה שאנחנו יודעים לעשות, ואתה איכשהו מנסה להגן עליו. אבל בגדול, בסופו של דבר, הייתה להם גם למשקיעים וגם לכולם, הייתה השפעה מאוד טובה על הסרט. למדתי שאחרי הכל זה המון עניין של עבודת צוות, והם בסופו של דבר, אני כאילו, החבר'ה האלה שנכנסו גם הצילו את הסרט וגרמו לי לעשות משהו מאוד טוב איתו. אז מה למדתי? כמו בכל סרט קולנוע, בסופו של דבר זה לא המסע וזה לא הסרט, זה מה הגיבור לומד. אני מרגיש שניצחתי כי אבוללו הוא סרט שבעיקרון לא היה צריך לקרות בכלל בישראל, לא היה לנו מספיק כסף. המון אנשים התאבדו על לעשות אותו, כולל אולפני סנובול שהם ירושלמים עכשיו, ובאמת היו שותפים ועשו מעל ומעבר. והפאקאפ האמיתי שלי, ועל זה באתי לדבר איתכם, זה שניצחתי, אבל גם פישלתי. כי במהלך כל הדרך, זאת שירלי, היא הייתה בת זוג שלי 7 שנים. וזה אנחנו בבחורה של אבוללה בסינמה סיטי. ולא הרבה אחרי זה נפרדנו. ויש לזה המון סיבות, מכל מיני סיבות, גם בגללי וגם בגללה. אבל בסופו של דבר, אני חושב שהפאק-אפ שלי והדבר שאני הייתי רוצה לחלוק אתכם זה שלא משנה מה המיזם שלכם ולא משנה כמה אתם עובדים לילות וימים ומביאים אותו הביתה איתכם וזה ממלא אתכם, כל מי שעושה מיזם זה ממלא אותו שנים, בסופו של דבר, הדבר שבאמת חשוב זה הבן זוג שלכם או הבת זוג שלכם והמשפחה שלכם. בגלל זה גם הבאתי היום את ההורים שלי כאן, ניצלתי את זה שאני פה בירושלים. להגיד לכם תודה, וזה השוט סיום מהסרט, שאדם בעצם חוזר ומתחבר חזרה למשפחה שלו. ככה אני מרגיש, וזה מה שאני למדתי מהסרט, ואני מאוד שמח שיש לי את המשפחה שלי איתי. זהו. יש לנו קצת זמן לשאלות מהקהל, אם תוכל להישאר איתנו. יש מישהו שאלות? לא כולם יחד. יש לי שאלה. אוקיי, תודה. זה יותר לטכנולוגיה של הסרט. האם אתה חושב שזה מאוד חשוב לשלב טכנולוגיה בקולנוע העכשווית היום בצורה שאתה עשית? האם זה כישרון ש... נחוץ כאילו לתחום היום? הוא לא נחוץ, כי יש המון סרטים שעובדים יופי בלי זה. אני חושב שזה מה שאני אישית רציתי לעשות, וגם מה שהטכנולוגיה נותנת לנו, וזה משהו שכאילו, אני חושב שצריך יותר להיכנס לקולנוע, זה איזשהו מכפיל כוח. זאת אומרת, בסרט הזה היה לנו, יש סצנות של 8 ניידות משטרה ו-30 שוטרים רודפים אחרי המפלצת, שבעצם היו לנו רק 2 ניידות ו10 שוטרים, חבר'ה מושה. אבל ידענו לשכפל אותם, וידענו לעשות מזלטים, וידענו לעשות מלא דברים, לא הרבה כסף, אז כן, אני חושב שזה משהו שמאוד נחוץ להיכנס ולהשפיע על הכולם. יש עוד שאלות? כן. הסרט הזה אפשר לראות אותו בזה? לא, הנה, יש כמה תשובות. VOD, אתה יכול לראות אותו. לא שמע. אני רק אחזור על השאלה. אוקיי, לחזור על השאלה. האם אפשר לראות את זה? אפשר לראות את הסרט. אז כן, יש אותו ב-VOD, אני חושב שיש אותו עכשיו כבר בחינם, גם ב-YES וגם ב-OT, הוא כבר אחרי שנה שמה. וגם תכתוב בגוגל, אבוללה. יוני, תודה רבה, ואני רוצה להודות לך שהגעת ושותפת עם הספל המיוחד הזה.